אנחנו מדברים על בני נוער בחופשה, ובני נוער בחופשה בדרך כלל גם מחפשים עיסוקים. בפיצה, בפיצה, להכניס כמה לירות לכיס, כמה שקלים לכיס, אבל יש כאלה שמוצאים את התעסוקה שלהם בתחום האינטרנט ומנהלים אפילו אתר, וזהו נתי טל, בן 16, נכון נתי? כן. בוקר טוב. בוקר טוב. אתה מנהל את אתר יורובול העולמי, נכון? איך הגעת לזה? לפני בערך שנה שהוקמה החברה יורודרים, במקרה הגעתי לאתר של החברה, פיפ"א הישראלי הישן. ראיתי באנר שמחפשים עובדים שיודעים HTML, שזה השפה של האינטרנט, ובאותו זמן גם בניתי כל מיני אתרים לבד, אז שלחתי להם אימייל, ואחרי פגישות במשרד וכל ההכנות התקבלתי לעבודה. זאת אומרת, תשמע, זה אחרי עבודה, זה בטח קצת יותר מ8 שקלים לשעה, לא? כן. קצת יותר, אתה אומר. מה זה יורובול? יורובול זה אתר שכבר שנה באוויר, לא מזמן הושק מחדש, ויש בו בעיקרון מידע על המשחק פיפ"א 2000, אחד המשחקים היותר פופולריים בארץ. מידע על ספורט, תוצאות, יחד עם אתר ספורטלו. טוב, ואם זה ספורט וכולי, בטח יש המון גולשים באתר הזה, נכון? כמה? אלפים ועשרות אלפים. ואתה מטפל באתר הזה ועובד באתר הזה במשך כל השנה, לא רק בחופש. כן, בחופש עוד יותר מאשר בשאר השנה. איזו השקעה נדרשת באמת, אתה יודע, במונחים יומיים? בעיקרון זה אתר שמתעדכן כל יום, אפילו כמה פעמים ביום. כמה שעות זה גוזל ממך, העדכונים? יש ימים שזה מהר ואין הרבה עבודה, אבל אם יש ימים שהרבה עבודה וזה, זה יכול שעות ואפילו כל הלילה לפעמים. ואיך זה מסתדר עם הלימודים? בסופו של דבר זה מסתדר, כי אנשים בחברה מאוד תומכים ועוזרים. ואם פתאום משלחת של מה אתה צריך ללמוד פה? יש לך פרנסה מכובדת. האמת היא שזה משהו באמת המנכ"ל תמיד אומר לנו, ורוברט תמיד אומר לי. אבל חייבים ללמוד מה לעשות. כמה אתה מרוויח? ותו לא. אני בגיל 16 לא ידעתי להגיד משפטים כאלה. אבל יותר מבני גילך, שכמו שקודם ליאת ציינה, עובדים בעבודות מזדמנות. כן, כי עיקרון המשכורת זה ממש הכי חשוב בסופו של דבר, אבל... והחלום האינטרנטי שלך? להמשיך עם האתר הזה כמה שיותר טוב, ואולי אפילו להקים עוד אתרים ולהקים רשת של אתרים, כאלה טוב. אתה כבר מוכן לאולימפיאדה? כן, באמת שכן. כן, האתר האולימפי שלך מעודכן ככה? כן, בספורטלו נט יש לנו את האתר האולימפי, והוא בשיתוף עם יורובול והכל ביחד. תיזהר, הוא יבחן אותך תכף. תגיד, חברה שלך אוהבת את מה שאתה עושה? כן. מה כן? כאילו מה, היא גם נהנית מצ'ופרים מיוחדים בגלל שיש לך חבר שמרוויח משכורת נאה בגיל בדרך קוצר? כלל לא אוהבת שאני משלם עליה דברים כאלה. לא, נכון. אני רוצה שנגיד לה פה שהיא צריכה כבר להתרגל לזה? תרגלי ותהני. אבל בסדר, היא לא תומכת, כמו כל החברים. אתה לא משתף אותה בפרויקט? לפעמים היא באה אליי וזה, אז אני מראה לה מה אני עושה ודברים כאלה. בדרך כלל מתעניינת. אז מה תעשה כשתהיה גדול? קודם נעבור את הצבא, נראה איך יהיה בצבא, העולם גדול. בצבא אתה גם מתכוון לעסוק במחשבים? אם אני יכול, אז למה לא? נתי, שיהיה לך בהצלחה. תודה רבה. ושמחנו לארח אותך, ואגב, יש לכם תחרות מאוד מאוד קשה. אתה יודע שהאינטרנט הרי מוצף באלפי אתרים בנושאי ספורט, ואיך אתה עומד בתחרות הזו? בינתיים. ההבחנה הסובייקטיבית שלך? בסדר גמור, בינתיים. שיהיה לך בהצלחה. תודה. זהו, כאן אנחנו מסיימים, נכון? עם הנעלם הגדול. את אומרת שתיפתח או לא תיפתח? אני לא אומרת את הדברים כאלה, אני רק יכולה להגיד דבר אחד, שמחר אני אהיה כאן שוב עם בת שמרון. זה דבר בטוח. התראות לך בוקר טוב.